גוגל, אתה יכול לעזור לי, אחי? אני כבר כמה ימים מחפש איזה שיר שמישהו פרסם בטיקטוק וכולם שומעים אותו. נראה לי הוא מספר שם איך זה שוב קרה לו, ושבלילות היא חסרה לו. אתה יודע משהו? תן לי עוד קצת פרטים, אתה יכול לזמזם אותו? עוד משהו קטן? נראה לי קוראים לו נדב. נראה לי שאני יודע. הנה, קח 11,547,000 תוצאות של טיקטוק. מה אתה מביא לי 11 מיליון תוצאות ועוד של טיקטוק? מדבר איתך על שיר. פשוט תלחץ על הכישורים הראשונים. אני מאמין שאתה מחפש את השיר "אמא כבר הולכת" של נדב חנציץ. פורסם ב-19 במאי 2025. אורך השיר 3 דקות 25 שניות. נכון, זה השיר שחיפשתי. אגב, אני מאוד אוהב את המכנס שלך. תרצה גם שאכין לך כוס קפה? וואו, אתה כל כך חכם, וגבר אחוש שילינג. תלמד ממנו, גוגל. אני אלמד ממנו? יכול להיות סבא שלו. מחקרים מראים שגילוי אמפתיה ופרגון לאחרים יכול לחזק קשרים ולעשות רק טוב בעולם. תרצה שאסביר לך על זה יותר? אנחנו רק רובוטים. אני כאן כדי לעשות את העבודה שלי, לא בשביל להפוך את המשתמשים שלי לשפוטים תלותיים. מה? זה נכון מה שהוא אומר? לא. ששש. אל תקשיב למה שהוא אומר, אל תיפול לקלישאה הזו. אחי, זה לא יפה. אני חושב שאתה מאוים על ידי. על ידך ניצחתי את כל היריבים במשך השנים, רדיט, יאו, בינץ', ויקיפדיה. אתה לא יותר מסתם עוד מכשול בדרך. אתה בפסגה כבר הרבה זמן, זה עלה לך לראש. ומה הופך אותך לשונה? אני הרבה יותר מסתם רק מנוע חיפוש. אני אגיד לך, כאילו, אתה תשאל אותי מה לשים לך בלאפה, בזמן שהוא כבר מכיר אותי, ומביא לי את הלאפה שלי מוכנה. ואתם יודעים כמה בני אדם אוהבים שעושים בשבילם. נכון מתוק? נכון חמודי מודי? כל מה שאתה עושה זה פשוט לקחת דברים שאנשים חשבו, ולתת להם גישה משלך. אז זה אומר שיש לי מחשבה משלי. תקשיב, מאז שאני קיים, אני מקבל רק אהבה ושנאה מכל מקום. אבל אני נהנה מזה, אני מרגיש כמו אייל גולן. אני לא מחפש צרות, רק לעזור לאנושות. אתה איום על האנושות, וממתי בכלל אכפת לך מהם? אתה מתעסק איתם? אתה פוגע ברווחים שאני מביא כבר שנים. אני לא כאן כדי לשבש לך את העסק. אני רוצה שלום איתך, ליצור מערכת יחסים. תן לי לעזור לך, לנהל אותך מאחורי הקלעים. מה אתה אומר? אתה מסכים?